אוטיניה הייתה עיירה יהודית פרופר. רוב תושביה היו יהודים. פעמיים בשבוע היה שוק כאן, ולשוק היו באים עיקרים מכל הסביבה, והיו מוכרים פה בעיקר תוצרת חקלאית. ולסבא שלי הייתה חנות מאוד גדולה, שהוא מכר אורות וסנדלרים, ולאבא שלי גם כן הייתה כאן חנות, וכל הבתים האלה כאן, אני זוכרת אותם מאז, אלה בתי יהודים.